אני אמירה בהדובה, מכפר אבו תלול. אני מתנועת הנשמיניאת. תנועת הנשמיניאת זאת הוקמה על ידי חנן סאנע בשנת 2013. אנחנו קבוצת נשים מנהיגות בכפרים הלא מוכרים שעובדות למען הכפרים שלנו, למען הנשים והילדים וכל המשפחות הנזקקות גם. אנחנו אחרי 7 אוקטובר עזרנו להרבה משפחות, כמעט חילקנו מעל 2,000 סלי מזון, וגם היה טיפול רגשי לילדים. אני מעבירה פרויקט טיפול רגשי לילדים שאחרי שעברו תקופה לא קלה אחרי 7 אוקטובר, ואנחנו מקוות שבעזרת השם הכל יעבור ויהיה טוב. היום הכנו תיקים לבתי ספר למשפחות שהן מתחת קו העוני, שיש הרבה משפחות שמתקשרות ומבקשות לעזור להן. היום בעזרת השם אני ועם הנשמיאת ומיאדה ופאטמה ועם גם איתך معكي عسين ويوم عبودة بمت مدهما شي نحن من بوكر عد عقشاب خانوا فيلو 500 تكيم بمعال ليلاديم بعزرات الشيء ما نحن قام متخيلات من محار لحلف على مشبخات كانت شنات المدينة. אני מיידע בחוידר, אני מכפר סרנוג, אני מתנדבת גם לתנועת חרקת הנשמיית ואיתך מעק, גם איתך מעק. אמירה, זה הבית שלך, נכון? כן. ואת למעשה תרמת את הבית וגם את הארוחת צהריים שקיבלנו כאן. מי עוד? מי עוד עזר בעניין הזה? לא, אני והחברות שלי נשמיית, ומי שתרמה בארוחת צהריים, החברה שלי מיידה. תודה רבה. בבריאות.